אז ככה, כפי ששמתם לב, פתחתי ערוץ חדש. מי שעוד לא שם לב, ממליץ לו להיכנס אל הערוץ. הערוץ החדש, דניאל מייקס פאן, שלחלקכם אתם צופים בו כרגע, יעסוק בשטויות שאני עושה, כל מיני דברים מצחיקים. אנחנו כבר נראה לאן זה יגיע. הערוץ הישן, דניאל פלייז, עוסק במשחקי מחשב, ולא, למי שחושב שנטשתי אותו, לא נטשתי אותו, אבל הוא כרגע לא יהיה ממש פעיל. שני הערוצים עובדים ויעבדו לפחות עד סוף שנת הלימודים הזאת. וכן, תודה לכל מי שצופה בי, לכל הסאבים שלי, לכל מי שנותן לי לייקים. תודה לכם. אני אשמח אם תרשמו לי גם בתגובות מה אתם רוצים שאני אעלה. אולי נגיד לדניאל פלייז איזה משחקים אתם רוצים שאני אשחק, או לדניאל מייקס פאן איזה סרטונים, כאילו אולי למשל סרטוני שיר, או לא יודע, או להמשיך לעשות סיפורים כמו הפופקורן. תאמרו לי בתגובות איזה סגנון סרטון אתם רוצים ולאיזה ערוץ. אז זהו, זה ההודעה שרציתי לומר לכם. כאן היה דניאל, ויאללה ביי.